טוב, אז אתמול יצרנו בשיעור האחרון שאסתר שולחת לשלוח למרדכי על מה זה, על מה כל הצער הגדול. אז שולח מרדכי לספר לאסתר את כל סיפור המעשה על אודות אגרות השמד של המן הרשע, ומוסיף שעכשיו היא צריכה לפעול בכל הכוח על מנת לבטל את הגזרה. הוא גם מזכיר לה את דברי החלום שהוא חלם לפני 10 שנים ושהוא סיפר לו אותו כבר בזמנו. מה היה אותו חלום? בשנה השנייה למלכות אחשוורוש חלם מרדכי יהודי, והנה רעש גדול וצעקה וקול בעלה בכל הארץ. אז נראו שני תנינים גדולים שבאו להילחם אחד עם השני וכל העולם פוחד מפניהם. בין שני התנינים האלה היה עם אחד קטן, אשר כל עמי הארץ ההיא קמו עליו ורצו לבלוע אותו. והיה צר לעם הקטן הזה מאוד, ויצעקו ויתפללו לפני השם בכל לבבם ובכל נפשם. והתנינים נלחמים אחד בשני באכזריות רבה, ואף אחד לא מעיז, וכולם מפחדים להתערב. ופתאום רואה מרדכי, והנה מקור מים חיים עובר בין שני התנינים הלוחמים, ופתאום הוא מפריד בין שניהם, עד שהם הפסיקו להילחם. ומקור המים החיים האלה הפך לנהר גדול והתרחבו תחומיו עד שהוא היה הולך ושוטף בכל הארץ. ויזרח השמש על פני כל הארץ, והעם הקטן גדל והתרומם מאוד, והעמים הרמים והגאים ירדו למטה ונשפלו מאוד. ותשקוט כל הארץ כי רבה האמת, ויהי שלום לכל יושבי הארץ. מהיום ההוא והלאה שמר מרדכי את החלום בלבבו ולא סיפר אותו לאף אחד, אלא רק לאסתר המלכה. וכשקם המן לעצר ליהודים, אמר מרדכי מיד לאסתר המלכה, תדעי לך, הנה הדברים של החלום מתחילים עכשיו להתגשם. וזו הצרה שאמרתי לך, קומי ותפללי לפני השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, ותקדמי פניו בבקשה שייתן אותך לחן ולחסד בלב המלך אחשוורוש, וככה תבואי לפניו ביופייך, ותגני בעדייך ובעד כל עם ישראל. אסתר שומעת את הדברים, והיא שולחת לומר למרדכי, מרדכי, אתה יודע שיש חוק במלכות אחשוורוש, שאי אפשר לבוא למלך אחשוורוש בלי הזמנה מוקדמת. ומי שמעז להפר את החוק ולהיכנס, אחד דתו להמית, אלא אם כן, יושיט לו המלך את שרבית הזהב, ואז הוא יחיה. ואני מרוב דאגתי לעם ישראל, אני מוכנה בשמחה לסכן את נפשי ולהיכנס אל המלך, אלא מה? אני חושבת שזה לא בדיוק עכשיו הצעד הנכון כרגע. כי הרי יש לנו עוד 11 חודשים עד למועד ביצוע הגזרה ביום י' ג' באדר. זה נגזר ב' ג' בניסן. עוד שנה נשאר לנו עוד 11 חודשים, ויש שעות בידינו לכלכל מעשינו בתבונה ולא בבזיזות. ואני לא נקראתי אל המלך זה כבר 30 יום, ככה אומרת אסתר המלכה, לכן מן הסתם הוא יקרא לי בימים הקרובים, ואז אני אוכל לשטוח לפניו את הבקשה שלי. ולעומת זאת, אם אני אנהג בבזיזות ואני אבוא מיד אל המלך, החיים שלי יהיו בסכנה, וגם הצלת עם ישראל תהיה בסכנה. לכן אני חושבת שאני כדאי לי להמתין להזמנה של המלך. כששומע מרדכי את תשובת אסתר, הוא שולל את התשובה מכל וכל. הוא שולח לומר לה, כל יום ויום פה הוא גורלי מאוד, שהרי אויבי עם ישראל עלולים להתחיל להרוג אותם כבר מעכשיו. הם יכולים לא לחכות לאיגרת הזאת, יכולים להתחיל מעכשיו. ומלבד זאת, אם אנחנו נתמהמה יותר מדי, והגזרה תתבטל רק עוד הרבה זמן, אז האיגרת של ביטול הגזרה לא יספיקו להגיע למקומות המרוחקים עד י' ג' באדר, וחס ושלום יארגו שם את כל היהודים. וסיבה נוספת שאני מאיץ בך להיכנס אל המלך מיד, בגלל שאני אומר לך, ואני יודע שעכשיו זה עת רצון בשמיים, שהתכנסו כל היהודים בתפילה, והם חזרו בתשובה, ואז הקדוש ברוך הוא ישמע לכל התפילה שלנו. אבל אם תתמהמה ישועתם, הם עלולים להתייאש, ולהפסיק מהתפילה, ולהפסיק מהתשובה, ואז מי יודע אם הם שוב פעם יהיו ראויים לישוע. עוד מוסיף מרדכי לומר לאסתר, כי אם היא תתמהמה, יכול להיות, תדעי לך, שהישוע תבוא ממקום אחר, ואז את תפסידי. את תפסידי את המטרה שלשמה זימן אותך הקדוש ברוך הוא אל בית המלך. ומה לעשות? למחות את זכר המלך. זה המהות שלך בבית המלך, ובכך לחפר את החטא של שאול, שאת באת מהזרע של שאול. כמו שידוע ששאול המלך חטא במלחמת עמלק, על ידי זה שהוא השאיר את אגג מלך חי, וברגע שהוא השאיר את אגג יצא ממנו המן הרשע. מי יתקן? את תתקני. את מהמשפחה של שאול המלך. ובדיוק באותו הלילה שעדיין אגג נשאר חי, מזה נולד המן הרשע. לכן הזהיר מרדכי לאסתר שכל ביעתה לעולם זה כדי להיות בבית המלכות, ולתקן את החטא של שאול שלא ישמיד את הזרע של עמלק בכלל, והיא צריכה למסור נפש על הדבר הזה. ואמר לה מרדכי ידיק, אם אחרי יש לך רישי בעת הזאת, רווח והצלה לעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדם. ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. שומעת איזה אסתר המלכה, מיד משנסת מותניים, ואומרת למרדכי היהודי בזה הלשון, לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן, וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים. איזה ימים אלה היו? אלה היו ימים י' ד' ט' ו' וט' ז' בניסן. הימים של פסח
הימים של פסח. ומה עושים בפסח? שותים 4 כוסות של יין, אוכלים מצות, אוכלים בשר, זה חג. אז אומר לה מרדכי, איך את עושה צום עכשיו? זה יום טוב ראשון של פסח. איך נבלטת את החג ואת ליל הסדר? אמרה לו, זקן שבישראל, אם אין ישראל, גם פסח לא יהיה. מה אתה רוצה? אם אין ישראל, גם פסח לא יהיה. מיד שמע מרדכי והודע לדברים שלה. מאיפה לומדים את העניין של פסח? רשום פה, אל תאכלו, אל תשתו. אם יש צום, אז ברור שלא צריך לאכול ולא לשתות. אז למה כתוב אל תאכלו, אל תשתו? אלא זה צום, בגלל שהוא בליל הסדר, אז גם לא אוכלים את 4 כזתות של מצה, וגם לא שותים את 4 כוסות של יין, וזה נרמז בפסוק. ומרדכי שמע לכל אסתר, וכתוב, ויעבור מרדכי, ויעס ככל אשר ציוותה עליו אסתר. מה זה ויעבור מרדכי? שהוא העביר את היום טוב של פסח בתענית. ובכך שיצומו וימנעו עצמה מאכילה ומהשתייה, הם יחפרו על מה שהם אכלו ושתו בסעודה של אחשוורוש. ומעלת הצום היא גדולה מאוד, שהיא קוראת גזר דינו של האדם, שאם אדם מדכא בקרבו את הרצונות ואת התאוות הגשמיים שלו, מתחיל לזרוח בו האור האלוקי. ונקלט יותר מאשר בזמן שהכוחות הגשמיים פועלים בו. אסתר הדגישה למרדכי שהתכנסו כל היהודים יחד, לך כנוס. כנוס זה העמלק, האמן הרשע אמר, עם ישראל מפוזר ומפורד בין העמים, אתה לך תקבץ אותם. כי רק בכוח של האחדות אנחנו ננצח. כשעם ישראל הם באחדות שלמה, לא תאונה עליהם רע. ולכן האמן הרשע כתרג על עם ישראל על ידי זה שהוא אמר שהם עם מפוזר ומפורד, שיש פירוד לבבות ביניהם. אבל אסתר הציעה שהתכנסו כולם במעמד אחד, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצון הקדוש ברוך הוא בלבב שלהם, ואז התשועה שלהם תצמח מהר. כמו שאמרו במדרש תנחומה, בנוהג שבעולם, אדם נוטל אגודה של קינים. אם יש לו עכשיו אגודה של קינים, אגודה של, והם קשורות יחד, ועכשיו הוא רוצה לשבור אותם, אי אפשר לשבור אותם בבת אחת. כשהם קשורים ביחד, אי אפשר גם הבן אדם הכי חזק בעולם. אבל אם הוא נוטל אחת אחת, אפילו ילד קטן יכול לשבור את זה. תיקח חבילה של קיסמים, תנסה לשבור אותם קשה. אם תשבור קיסם, קיסם, גם כל ילד קטן יכול. ככה כוח של עם ישראל, כשהם כולם אגודה אחת, אף אחד לא יכול לשבור אותם, ואז הם נגאלים ומקבלים פני שכינה. מיד הכריז מרדכי על 3 ימים של תענית, צעקה, תפילה, חזרה בתשובה, וכל היהודים כמובן מיד נענו לקריאה שלו. מסבירים המפרשים שהצייתנות של היהודים לדבר מרדכי היא אשר עמדה להם ונזקפה לזכותם, והיא שהכריע את כף הזכות לטובתם. לזה שהם שמעו לכל דברי חכמים והאמינו באמונת חכמים, הם זכו לתגן את הפגם שהם פגמו בעבר בחוסר אמונת חכמים. כשהם השתתפו במשתה של אחשוורוש לפני 9 שנים, היה החטא חמור כשלעצמו, לא רק כשלעצמו שהם אכלו ושתו מסעודה של המן הרשע, אלא בגלל שהם הלכו נגד דעתו של גדול הדור, נגד דעתו של מרדכי יהודי, ועכשיו הם זוכים לתקן את זה. הם שומעים בקולו של מרדכי יהודי, והם העדיפו את ראייתם המדינית הרחבה מול הדעת המצומצמת של מרדכי, ועכשיו קרה כאן מהפך. יש כאן מהלך שונה. בשעה שמרדכי לא קרא ולא השתחווה לאמן, נוצרה מאומה רבה בקרב היהודים. לפי ההלכה, מותר ליהודים להשתחוות לאמן. למה? כי אדם הוא לא עבודה זרה. הוא לא נחשב לעבודה זרה. העובדה שמרדכי מחליט להתחסד, לעשות במידת החסידות ולא להשתחוות, היא גרמה לכעס רב מצד היהודים כלפיו. התקשורת רעשה. כל כלי תקשורת קמו וצעקו על מרדכי, מרדכי מסכן את חיי היהודים, משלחות של יהודים באו, התחננו לפניו, תשתחווה, רק כדי להציל אותם מהכעס של המן, אבל מרדכי נותר בעמדתו הנחרצת, אני לא קורא ולא משתחווה. התחזיות השחורות התגשמו, ובאמת כעבור תקופת קצרה נשלחו האיגרות המזעזעות אל כל מדינות מלכות אחשוורוש, להשמיד, להרוג ולאבד, האלם היה גדול, כולם יודעים שהגזרה הנוראה באה בגלל מה? בגלל העקשנות של מרדכי היהודי. מחכים איזושהי התנצלות מצידו של מרדכי, מה התגובה המתחמקת של מרדכי. מרדכי ברוב העזות שלו, לכאורה, הוא מנסה להפיל את התיק עליהם, ובכך להתנער מהאשמה, אומר להם, דו לכם, שהוא אמר ככה לכל העם היהודי, שהגזרה הנוראה שבאה עלינו מהשמיים, זה לא בגללי, זה בגלל שהשתתפתם במשתה אחשוורוש שנערך לפני 9 שנים. מי בכלל זוכר את המשתה הזה? איך מנסה מרדכי להפיל את האשמה הזאת עלינו בצורה כל כך בלתי הגיונית? זו הייתה לכאורה התגובה המצופה, שככה יבואו ויגידו היהודים של שושן. ובפרט שמרדכי עוד לא רק מה שהוא עושה, הוא גם מבטל את ליל הסדר, שזה לילה גדול ומכונן בעם ישראל. אבל כאן חל מהפך. הבינו היהודים שהצדק עם מרדכי, לא הנחש ממית, אלא החטא ממית. ודווקא בנקודה הקשה ביותר, כשגזירת המוות על הראש שלהם, הבינו היהודים את האמת, התעלמו מכל התקשורת ומכל הפרשנויות המדיניות שנראו לכאורה כל כך הגיוניות וברורות, וכופפו קומתם לפני גדולי ישראל, לפני מרדכי היהודי.
כופפו קומתם לדעת תורה. ובאמת מכאן צמחה ישועה לעם ישראל וזעקתם נשמעה בשמיים. התכנסו היהודים כולם לשלושה ימים של צום ותפילה. היו שם 12,000 כהנים. הם לקחו שופרות ביד ימין וספר תורה ביד שמאל, והיו הולכים וצועקים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, התורה שנתת לנו, בוודאי כדי שנלבד בה, נתת לנו אותה. ואם עמך יחלה מן העולם, חס ושלום, מי יעסוק בתורה? מי יזכיר את השם שלך? והכהנים נפלו על פניהם ואמרו, עננו השם עננו. והשופרות הריעו עמהם, והעם ענה אחריהם, וכל כך גדולה הייתה בחייתם שבחו איתם כל המלאכים שבשמיים, ותעל שבעתם אל האלוקים. כשהגיע ליל הסדר, כל עם ישראל נמצאים באמצע התענית, ובמקום לומר את ההגדה של פסח בשמחה, מה נשתנה הלילה הזה, אמרו סליחות ו-13 מידות של רחמים בבכי וצעקה כאילו יום כיפור היום. ובזוהר הקדוש כתוב שבשעה שיושבים ישראל בליל הסדר, ומספרים ביציאת מצרים וקוראים את ההגדה של פסח, באותה שעה מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא מזמין את מלאכי השרת וכל פמליה של מעלה, ואומר להם, בואו, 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 תראו את הילדים שלי פה, איך הם מפארים, ואיך הם מרוממים אותי, ואיך הם מגדלים אותי על כל מה שעשיתי להם ביציאת מצרים. ואז כל המלאכים באים עם הקדוש ברוך הוא, והולכים לבתי ישראל, נכנסים בכל בית ובית, ושומעים איך עם ישראל משבחים ומפארים ומרוממים את הקדוש ברוך הוא. והם חוזרים ובאים אל הקדוש ברוך הוא, ומודים לו על העם הקדוש הזה שיש לו בארץ, ששמחים בישועת השם. ובאותה שעה כביכול מוסיפים עוז וגבורה לקדוש ברוך הוא, תנו עוז וגבורה לאלוקים. ואילו בשנה הזאת, בליל הפסח, נשמע במרום, במקום ליל הסדר, כל בחייה של 22,000 תינוקות של בית רבן, שהם קוראים השם, השם, כל רחום וחנון, עננו, כשהם חוסים, צמוד למרדכי, עמד השר של התורה וצבח לפני כיסא הכבוד, בכה והתחנן, ולקולו נזעקו כל מלאכי השרת, ונתנו את הקול שלהם בבכי, כמו שנאמר, אין הרעלים צעקו חוצה, מלאכי שלום, מה רבקיון. אמרו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם ישראל בטלים חס ושלום, אז אנחנו למה צריכים אותנו בעולם? כך אמרו המלאכים, וכל צבא השמיים חרדו ולבשו שקים, ועלתה שבעתם נשמע מרומים. באותה שעה אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, מה אני שומע? כל גדיים וכבשים? אמרו לו, ריבונו של עולם, לא גדיים ולא כבשים אתה שומע. אתה שומע את הילדים הקטנים, עמך בית ישראל, תינוקות של בית רבן, שהם נמצאים בתענית, והמן הרשע רוצה להוליך את כולם לטבח. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, וכביכול הוא היה בוכה איתם, אמו אנוכי בצרה, והאיר את כל חמתו על המן האגגי, ומיד הפר את עצתו וקלקל את מחשבתו, שנאמר, סורו ממני כל פה לאבן, כי שמע השם כל בכי. בשעה שכל היהודים מכונסים היו בבתי הכנסת וזועקים להשם יתברך, גם אסתר המלכה הלכה לקדם את בני השם בתפילה. היא פשטה את בגדי מלכותה ואת עדי תפארתה ואת הכתר, והיא לבשה שק. היא פרעה את שיער ראשה והיא שמה עליו אפר ואפר. עינתה בצום נפשה והתפללה לפני ריבונו של עולם. אנא השם מלך על כל המלכים. אנא הושיע נא לעמתך יושבת לבדה, אשר אין לה עוזר זולתך. כי בדד לוקח תהיינה, ובדד אני יושבת בבית המלך פה, בלי אב ואם, רק יתומה ענייה. אציל נא את צאן מרעיתך מפי העריות האלה, אשר פתחו את פיהם לאכול אותם. ואתה לא די לנו, גלותנו בין העמים, אשר מעבידים אותנו בפרך, אלא שהם אומרים עוד, כי לא אתה מסרת אותנו בידיהם. רק לפסיליהם הם מיודו, ולהם יכרעו וישבחו אותם, שהם מסרו את ישראל בידיהם. ובכן, שנאתי והרחקתי את כל לבוש יהודי, ואת כל בגדי תפארתי, ועטרת מלכותי אשר בראשי, ולא שמחתי ביום אשר אני נמצאת עד עכשיו פה, רק במאמרך לבד מלכי ואלוהי. ואתה אלוהי אבי יתומים ודיין אלמנות, קומנה לימין עמתך יתומה היום הזה, כי בטחתי במאמרך ובטובך וברחמך, ותן לי רחמים לפני אחשוורוש המלך, שהוא יראה שאני מפחדת ממנו, כמו שירא הגדי מפני האריה. ואבקש ממך השם שתשפיל אותו עם כל היועצים שלו, ושיהיה נכנע ונכבש לפני עמתך בחן ובחסד, ותפר את היופי אשר תיתן לעמתך, ובאתי לפניך, אך בשם מאמרך, ותן לי רתך עליו ופחדך תן בלבבו. זה הייתה התפילה של אסתר המלכה. מהתפילה הזאת, מהתפילה של כל עם ישראל, אנחנו נכנסים למהלך חדש במגילה, בעזרת השם, מחר.